שבו החליטו תנועת המרי העברי, כן? אנחנו מדברים על תנועת, תקופה של תנועת המרי העברי, זה אומר שכל השלושת המחתרות החליטו לאחד כוחות במאבק נגד הבריטים. לא בהכרח הם עשו פעולות שאם את מהלחי ואתה מהעצל ואני מהגנה, אז אנחנו עושים ביחד את הפעולות. לא, כל קבוצה תעשה את הפעולות, אבל שאחרים ידעו עליהם. בשיתוף פעולה. כן, שיתוף פעולה מבחינת הגדרת המטרות, והביצוע יתבצע על ידי קבוצות השונות. למשל, פיצוץ מלון המלך דוד לא התבצע בניגוד לדעתו של בן גוריון, חבר'ה. הוא התבצע בדעתו, וגם דוד שאלתיאל היה מעורב, והיו עם בגין חילופי הודעות, תשמע, אנחנו דוחים את זה מהזמן הזה לזמן הזה, כי אתם החלטתם שזה לא כל כך מתאים. בסוף, ב-22 ביולי, הם הורידו את הבניין. אבל בן גוריון כמובן מיד אמר, אני בכוונה קופץ קדימה, כן? אמר, טוב, תשמעו, זה הפורשים האלה, זה. בעצם זה היה הקץ לתנועת המרי העברי, אבל זה הכל כאילו, כמו ברצח ברנדוט. מה? רצחו את ברנדוט, אנחנו נתפוס את האשמים, עד היום לא תפסו אותם. כן, זה ועדת חקירה מאוד חשובה, כמו שאמרתי לכם. גם ליר יאסין אותו דבר. ליר יאסין לא קרה שם כמעט כלום. אם אתה תקרא את המחקרים, אתה תראה ששם נהרגו 26 אנשים. בן גוריון מסיבותיו שלו והצמרת החליטו שהם מפיצים, נותנים לשמועה של המאות הרוגים וטבוחים לרוץ קדימה, וזה גרם, אבל זה גרם לנו תקלה אחת, שתשיירת העין ח' של הדסה, זאת הייתה נקמה גדולה מאוד, אבל ערבים ברחו מכל המקומות כתוצאה מדיר יאסין. השם דיר יאסין גרם לחלחלה כבדה אצלם, איך שהם שמעו שהיהודים מגיעים, במיוחד אם זה מהאצל או מהלחי, מיד הם הסתלקו מהמקום. אז בן גוריון ניצל את זה, פשוט ניצל את זה. אבל המחקרים החדשים, האחרונים של אורי מלשטיין, מצביעים על משהו אחר, וגם מסתבר שבתוך הכוח של האצל היה מרגל של ההגנה, שהוא דיווח את האמת לבן גוריון. בן גוריון אמר, עזוב אותך מהאמת, בואו נמשיך, תמשיך, זה חלק מהפרופגנדה. אז אבל זה תנועת המרי העברי. החליטו, כתוצאה, מלחמת העולם השנייה הסתיימה, הבריטים חזרו למדיניות הספר, לא חזרו, הם מעולם לא עזבו אותה, אבל פתאום היא קיבלה תוקף, מדיניות הספר הלבן של מקדונלד בשנת 1939, הספר הלבן השלישי, עם הגזרות הקשות האיומות, כל ספר לבן שיצא, הראשון היה של צ'רצ'יל, אחר כך היה עוד אחד, של פספילד, ובסוף של מקדונלד, כל ספר לבן הטיל יותר ויותר הגבלות. זאת אומרת, אנחנו מהצהרת בלפור, אנחנו בעצם הולכים ומדרדרים ביחסים שלנו עם הבריטים, מהבחינה הזאת של מה מותר ומה אסור, מי בית לאומי לעם היהודי, הראיתי לכם קודם את המפה, אני אראית חצי ואחרי זה עוד חצי ועוד, בקיצור זה כמו המשחק הזה עם העיגול עם הסכינים, שהיינו משחקים של ילדים, בסוף אתה עומד ככה על אצבע, כן? אז זה המשחק של הדיפלומטים בגדול בתקופה הזאת, ואנחנו מגיעים לפה למאבק ב-1945, המוני עקורים באירופה, וצריכים להביא אותם לארץ, מה הם יעשו באירופה? בתים אין, רכוש אין, קרובי משפחה אין, כולם נודדים מצד לצד ביבשת, ואנחנו במצב קשה, יהודים צריכים מקום. איפה המקום? פה, ארץ ישראל. להעלות אותם באוניות, אבל הבריטים שמו מצור, שמו הסגר, הם לא הסכימו שיעלו, הייתה להם מדיניות של הסרטיפיקטים, כן? של 50,000 יהודים, והם לא היו מוכנים לזוז עם זה בעשר שנים, ואנחנו בבעיה. אז התחילו ההברחות. עכשיו, המוסד לעלייה ב', שאנחנו מכירים אותו כבר משנות ה-30, המוסד לעלייה ב', מה שנקרא, זה המוסד של ההברחה הבלתי לגלית. והתחילו להבריח עולים, והבריטים הקשיחו את העמדות שלהם, תפסו אנשים, גירשו אותם חזרה לאירופה, או שהכניסו אותם לקפריסין, או הכניסו אותם לכל מיני מחנות מעצר במקומות אחרים. יצא ספר חדש, של? חודש, האי השכן, של יוסי בן ארצי. של יוסי בן ארצי? האי השכן, על קפריסין. כן. יכולנו להיוולד בקפריסין, והמוטו. אני יכול להגיד לך שאבא של אשתי, הוא עלה מרומניה ב-47, זרקו אותו ישר לקפריסין, ורק אחרי שהמנדט הבריטי הסתיים, הביאו אותו פה ישר כמובן לצבא. וגם כאלה שהיו במאורציוס. כן, כן, נכון, אמרתי, הם שבע שנים. בהרבה מקומות. העניין הוא שזה הקדיש את השאה. כן, אני מקצר קצת תהליכים, אני לא מספר את הכל. הקדיש את השאה הרבה, ובתנועת המרי העברי החליטו שהם עושים מעשה, ואם אף אחד לא יכול להיכנס לארץ, אז גם אף אחד לא יצא ממנה, בוא נגיד ככה, והחליטו לעשות מבצע של פיצוץ של 11 קשרים בכל הארץ, החל ממטולה בצפון ועד עזה בדרום. הנה, יש כאן את המפה, אני אלך קצת אחורה. הנה המפה פה, אתם יכולים לראות אותה. אם מישהו ירצה, אני אחר כך אגיד לכם את המייל שלי, ותשלחו לי, ואני אשלח לכם כל העזרים האלה שיש לי כאן, שתוכלו לעשות איתם מה שברצונכם.
בסדר? אתם רואים? פה בגשר הזה, היו לנו, כאן במקום הזה, היו לנו שני קשרים. גשר הכביש, שאתם רואים אותו בדיוק במקום שבו הוא היה אז, רק הוא קצת יותר חדש, וגשר הרכבת. וגשר הרכבת, שני הקשרים האלה היו אומרים להיות מפוצצים. וזה הוטל על מי שהיה, הוטל עליו לפקד על הפעולה, זה נחמיה שיין, שהוא היה מפקד פלוגה א' שישבה ביגור, וצרפו אליו מחלקות מפלוגה ו' של הגדוד הראשון של הפלמ"ח. אתם יודעים, הפלמ"ח היה מחולק לגדודים, למשל הגדוד השלישי זה הגדוד ששחרר את צפת, או נלחם ביושע, כן, של קלמן. וכאן היה את נחמיה שיין. עכשיו, אני לא רוצה בשמש לעמוד, אז אני אדבר איתכם פה על נחמיה שי, ולא שמה, כי כאן נוח לנו לעמוד בצל, אבל אחר כך שתסתובבו, תסתכלו קצת על המצבות, לפני שאנחנו נמשיך לכיוון שבי ציון. נחמיה שי שלח את האנשים לעשות סיורים מקדימים. עכשיו, לנו, אם אתם תסתכלו, יש כאן מפה שהם ציירו. אתם רואים, זאת מפה שהם ציירו. והמפה הזאת היא מציינת בדיוק כל דבר שיש פה בקרבת הקשרים. הכפר הערבי אזיפ שהיה פה, יש לנו את הכפר בסה, בצת, שהיה פה מאחורה, בצפון, מצפון, וכמובן שהייתה תנועה של הערבים מפה לשם, באופן טבעי. עכשיו, הכפר הזה הוא לא היה כפר גדול, היה כפר קטן. היום יושב כאן הגן הלאומי, נשארו כמה מבנים שם למעלה, איפה שעושים את ההופעות. הכפר הזה, בדרך כלל, בשי, עם שירות הידיעות, מה שהמודיעין של ההגנה, ציינו במיפוי כפרים שהם עשו בשנות ה-40, הם ציינו שהכפר הוא לא עוין את היהודים במיוחד, כי אין לו שום אינטראקציה ברכישת אדמות או דברים כאלה, והם לפעמים זורקים אבנים, כמו בכל כפר ערבי עד היום, כן, זורקים אבנים, אבל מעבר לזה הם לא עושים שום דבר יוצא דופן. אוקיי, אל תשכחו שיש לנו יישוב נהריה, כן, שהוא היישוב הגדול פה באזור הזה, יש לנו תחנית, אילון, מצובה, יש לנו כמה יישובים יהודיים פה, וצריך להעביר להם אספקה, וצריך לקשר אותם, וכו' וכו'. הכפר הזה, על אם הדרך פה, ממש איפה ששמנו את המכוניות פחות או יותר, היה בית קפה, ושל מישהו שכולם הכירו אותו כמובן, כי אתם יודעים שאנחנו הולכים בית קפה, אנחנו בדרך כלל, אם אנחנו מתמידים לבוא אליו, אנחנו מכירים את הבעלים, אנחנו יודעים מי זה, והייתה מעבר לכביש, מול ה... ממש מעבר לגשר, הייתה עמדת משטרה. אפשר לראות אותה כאן, מסומנת אפילו. קראו לזה עמדת משטרה פה. אתם רואים? עכשיו, היה צריך להתחשב בזה, כמובן, שאתה בא לפוצץ את הגשר, אתה צריך לדעת איזה כוחות. פה יש מחנה צבאי בריטי, פה יש מחנה צבאי בריטי, וצריך להיזהר בתמרונים. עכשיו, אם אתה נוסע חופשי בגשר זה בסדר, אבל אם אתה בא לעשות סיורים חופשיים עם המצלמה שלך, למשל, אז היו אומרים לך, מה אתה עושה פה? למה באת? אז אחד הסיורים למשל, שלחו שלושה אנשים, דרך אגב, המחלקות שצורפו מפלוגה ו' לנחמיה שי, היו מגניגר, מגבע ומעין חרוד. אז לקחו איש מעין חרוד, איש מגבע ואיש מגניגר, שלחו אותם לעשות פה סיור, עכשיו הם לא מוכרים על ידי הבריטים והאנשים פה בסביבה, ונתנו להם תיאור לפרה של מצובה, שמצובה, לא מצובה, מצובה, כן? ושהפרה הזאת היה תיאום בינם ובין האנשים של מצובה, כאילו הלכה לאיבוד. אז כשעצרו אותם הבריטים פה, אמרו להם, מה אתם מחפשים פה? הלכה לנו פרה, הנה הסימנים שלה ככה וככה. הסמל הבריטי הלך עם טלפון לקיבוץ, אומר להם, הלכה לכם פרה, איזה סימנים יש לה? אמרו, לא, אמרו, זה בסדר, זה טועם, שחרר אותם. הם הלכו לקפה, שתו קפה, וירדו לערוץ בתואנה שהם הולכים לעשות פיפי, ואז התחלקו מפה, ואז עברו מתחת לגשר, עשו את כל התיעוד שצריך לגשר, איפה לשים את החומרי נפץ והכל, והמשיכו מפה למצובה. מצובה, כן? גשר הזה כן, בטח, היה כאן, יש כאן מפעל שנקרא מילוז, איפה שעמדנו, לא רחוק מאיפה שעמדנו. כן, מפעל שהיו עושים בו, היו עושים תפוזים, וזה אפילו אנחנו בתור ילדים של הבית ספר, היו לוקחים אותנו לראות איך הם אורזות מהר את התפוזים של ג'פה, לשלוח אותם לחוץ לארץ. אז הרכבת הייתה עוברת כאן, לוקחת רכבת מסע רק, עוברת, וגם רכבות ממפעל איז אסבסט, ולוקחות את האסבסט מהמפעל וממשיכות קדימה לכיוון דרום. אז זה היה פעיל עד סוף שנות ה-70 אפילו, אני חושב, עד שהחליטו שכבר לא צריך וחסמו, והיום הפסים האלה לא פעילים. אבל היא שימשה, היא שימשה. עכשיו, כשהם הגיעו, הם החליטו את הפעולה החליטו לעשות ביום ראשון ב-16 לחודש, כאשר הם היו אמורים להתגנב פה באזור הנחל, להגיע בשקט לכאן, לשים מטענים פה, לשים מטענים בכביש ולפוצץ את הגשר. הרי המטרה לא הייתה להרים את כל הגשר כולו מההתחלה עד הסוף, אלא לעשות פער כזה שקודם כל זה סמלי, שיהיה רק לידיעתכם, כל הקשרים שפוצצו, הבריטים תקנו אותם תוך יומיים. חוץ מגשר ירמוך, שהם לא, עד היום הוא נשאר מפוצץ. גשר חמה. כן, ואז אין, אז כאילו מה האפקט?
מה האפקט? אז יש אפקט, האפקט הוא אפקט מחאה, זה מרד, האנגלים ראו את זה כמרד, חבר'ה. עוד דבר, גם תראו את היכולות שלנו. זהו, כן, זהו. תראה, הבריטים היו מודעים למותקים מהמולדת שלכם, והשנייה תראו את היכולות. הבריטים היו מודעים טוב מאוד. היה לזה עוד משהו, פשוט קראתי את זה, גם האפקט הפנימי הישראלי, להרגיש שזה שיהיה נכון. נכון, שיש, אנחנו עושים משהו. עושים משהו, מסוגלים לעשות את הדברים האלה. מסוגלים לעשות. בבת אחת, ביום אחד, בערב אחד. נכון, אני יכול להגיד לכם ש... יש קטע מאוד יפה, אתם ראיתם את הסרט עקבות במים? מישהו ראה את הסרט הזה? עם ראסל קרו. זה סרט שמדבר על מלחמת, סוף מלחמת העולם הראשונה, כשהבריטים נלחמו בגליפולי, נהרגו שם הרי אלפים. ועד מלחמת העולם הראשונה לא היו בכלל מתייחסים לגופות של חיילים. זאת אומרת, חיילים זה יאללה, קבר אחים, שלום, אין ציון, ואם בכלל יש ציון קבר, זה טוב. לא שמות, לא כלום. אבל בסוף מלחמת העולם הראשונה הם החליטו לתת הנצחה אישית. ואז הם הלכו לחפש גופות. וכבר לחלק מהחיילים כבר היו דיסקיות זיהוי. וראסל קרו היה כאבא של אוסטרלי שהלך ושלח את שלושת הבנים שלו למלחמה. שלושתם היו בגליפולי, הרי אז, אתם יודעים, היה מקובל לשלוח את כל האחים. גם בסרט רוחות של תשוקה רואים את, איך קוראים לו, הופקינס שולח את הבנים שלו למלחמת העולם הראשונה, גם כן, כאמריקאים שהתנדבו מקנדה. תמיד משפחות היו נשארות ביחד, והם יכלו למות ביחד. ואז הם שלושתם באמת נפגעו, אנחנו לא יודעים מהסרט, כאילו יודעים אחר כך. והוא הלך לחפש אותם, והוא ידע איך לחפש מים במדבר האוסטרלי, אז הוא היה משוכנע שהוא ימצא גם שם. וכשהוא ראה את הגולגולת של אחד הילדים שלו עם חור בראש, אז הוא חשב שהטורקים פשוט הוציאו אותו להורג ככה. ואז הוא רץ לקצין הטורקי שהיה חלק ממשלחת חיפושים, ורצה להרביץ לו. אז הטורקי אמר לו משפט שאני לא שוכח. הוא אומר לו, אדוני, אתה באת לפלוש לארץ שלי, לא אני פלשתי לך לארץ שלך. זה מה שתמיד אמרו פה לבריטים, אתם באתם לארץ שלנו, זה לא שלכם, תלכו חזרה למקום שלכם, תעזבו אותנו. וזה הקטע שגם של ליל הקשרים בא להגיד, אתם חושבים שהכל בשליטה שלכם, אבל לא, אנחנו עושים משהו. אז מה הסיפור הגדול? אחרי שהחליטו לעשות את הכל, לקחו את הכוח, הרכיבו את הכוח, חלק דרך אגב, חלק מהכוחות שהרכיבו לגבי פיצוץ בקשרים אחרים, ציוותו אותם באותו יום. דן לנר למשל, אתם מכירים את האלוף דן לנר שהייתה אוגדת לנר במלחמת יום הכיפורים? הוא היה גם כן, הוא הלך וציוות אנשים לקשרים אחרים, ככה, הוא בא, תפס אותך בדשא. את יודעת מה? אני חושב שאת יכולה להשתתף במבצע היום. חיים ברלב. יאללה, קדימה. חיים ברלב היה מפקד קורס מקים. כל מיני דברים. דודו אופורסם. כן. כולם ציוותו אפילו באותו יום. חבר'ה, זה לא כל כך מקצועי, אבל את המודלים עשו ממש בשעות האחרונות פה במצובה, עשו במודלים בשעות האחרונות. חומרי הנפץ הבריחו כבר מקודם. אנשים היו לשים את חומרי הנפץ, והיו עושים מזה את כל התרמילים האלה, היו דוחפים עם הפתילים והכל, והיו אמורים לרדת לפה, להצמיד את הזה, לשים פתיל, כמו שרואים במלחמת העולם השנייה, ושמה, ולהסתלק מפה, לתת לזה להתפוצץ. גם ישעיהו גביש. גם ישעיהו גביש. גם אהרון ספקטור. מה זה רצו? היו אנשים שאחד הלך עם החברה שלו לטייל, וכשהוא חזר, הוא איחר לאיזה פגישה, נחמיה שי אומר לו, איפה היית? הוא אומר, טיילתי עם קרמלה. הוא אומר לו, אז תמשיך לטייל איתה. אתה לא משתתף בזה. הוא קיבל אבל, היה באבל, לא על החברים שלו שמתו, על עצמו שהוא לא השתתף. כי הוא היה, למה שהוא לא ימות פה? למה אחרים צריכים למות במקומו? הייתה מוטיבציה אדירה ואין לפספס. לכן, כשהם הגיעו לפה, הנותרים פה שישבו פה, השומרים, חלק מהם היו ערבים, חלק, כולם במשטרה הבריטית, זכורה, גם היו יהודים כמובן, אבל פה לא. הם זיהו את הכוח ופתחו באש. כדור אחד פגע ביחיעם וייץ והרג אותו. הוא נפצע פצעי מוות, כמו שאומרים, ומת. הוא היחידי שגופתו נשארה שלמה בעצם. אבל בהר הזה. נכון, הוא לא קבור כאן, הוא קבור בהר הזיתים. בהר הזיתים. עכשיו, כל היתר החליטו שלמרות הכל מבצעים את המשימה, הם רצו פנימה והתחילו להכין חומרי הנפץ. כנראה, לא יודעים, עד היום אף אחד לא יודע, כי אף אחד לא עשה תחקיר מסודר ממש, מאלה שנשארו בחיים ממש ממש לדעת מה קרה בכל דבר, כי גם אל תשכחו שהיה לילה ולא יודעים איך בכלל התפוצץ חומר הנפץ. כנראה שאו כדור פגע או שהייתה תקלה באחד המטענים האלה, התפוצץ, כל חומרי הנפץ התפוצצו במכה אחת, שזה כמות אדירה, כי זה היה מיועד גם לפה וגם לשם. זה אומנם הרים את הגשר, אבל יחד עם זה, זה הרג 13 אנשים. איך עושה מקצועיות? כן, תשמעו, החבלן היה איתם פה, אבל אתם יודעים, זה נורא רגיש יכול להיות. אתם יודעים, הרי אתם יודעים איך זה עפרונות שהיו לוחצים אותם. מנפצים כשלוחצים, וזה יוצר תגובה כימית שלוקחת זמן, ואז זה מתפוצץ. יש כל מיני פטנטים, זה לא להדליק פתיל, כי פתיל יכול היה להתגלות. אז יש כל מיני, וכנראה משהו קרה ונוצר פיצוץ. הם נהרגו, החליטו לאסוף את הפצועים שיכולים לאסוף אותם,
אספו אותם והסתלקו מפה חזרה. הם הגיעו למצובה, וממצובה המשיכו גם לחניתה והתחברו במערה המפורסמת שהיום נמצאת מעבר לגדר. היא אומנם בשטח שלנו, אבל בשטח הפקר כזה, כי צהל הרי אתם יודעים, לקח מהגבול כמה עשרות מטרים כדי שאפשר יהיה לעשות פעולות חיסוף בצד השני. אז זה לא בדיוק, המערה לא נמצאת במקום שאנחנו יכולים לבקר בה. אני זוכר אחרי שלג, אחרי שצהל נכנס ללבנון, אז יכולתי להביא תלמידים מהבית ספר ולהיכנס איתם למערה הזאת. כי הגבול כבר היה רחוק, היה בביירות אחרי המלחמה, אז אפשר היה לבוא. אחרי הנסיגה כבר אי אפשר היה להיכנס לשם. אז הם התחבאו במערה, הבריטים כמובן עשו מבצעי מעצרים וחיפושים. 69 הייתי שם. 69? כן. כן, אז לא הייתה גדר, נכון? ואספו כאן חלק מהשרידים של הגופות, חלקי נשק או מה שהם מצאו. עכשיו מתחיל הסיפור של הגופות. אל תחשבו שכל הסיפור הזה של איתן, כן, איתור נהדרים וזה, התחיל פה, התחיל כאילו רק בעידן שאנחנו אחרי מלחמת יום כיפור או ששת הימים. לא, כבר אז התחילו לחפש את הגופות ולבדוק מה קרה איתם. ויש לנו פה, יש לי פה התכתבות, זאת התכתבות מקורית, אתם יכולים לראות כאן, זה התכתבויות מקוריות של מה קרה עם הזה. מה קרה עם הגופות? עכשיו, חלק מהגופות שנאספו על ידי הבריטים הועברו לרבנות הראשית והם קברו אותם בחיפה. אבל לא כל הגופות, כנראה לא כל השרידים נמצאו, ואז אנחנו מגיעים לסיפור מאוד מעניין. איך גילוי גופות שאחר כך נקברו במצובה קשור לאונס של בת קיבוץ אילון? מסתבר שהיה איזה איש אחד, גנב ושודד כתוב פה, קוראים לו ראשית טהר הידוע בכינויו אבו מג'יד, כן? לכולם יש אבו, אני אבו אוריה, כן? לצורך העניין, בן שלי אוריה, אני אבו אוריה, לאבא שלי קוראים אבו רוני. והוא היה מסתובב בין בסה לבין עזיב, ולא אהבו אותו, לא פה ולא שם, היה גנב כזה שאפילו הערבים לא רצו אותו, תסתלק מפה, תסתלק מפה, הוא היה עושה צרות כזה. בנדיט. הבן שלו היה בנדיט יותר גדול, וחשב שמותר לו לעשות הכל, אנס איזה בחורה מקיבוץ אילון. מה העונש שהפלמח נותן? ג'זר, אתם מכירים אותו מעקב? אז בדיוק, הפלמח מסרס, עונש. תספורת. כן, תספורת. אין חוכמות פה. תספורת נמוכה. עומד על כיסא. בקיצור, כמובן שאבו מג'יד הזה היה מאוד מאוד מודאג, אז הם החזיקו אותו מה שנקרא חזק, קצר, ואמרו לו, אתה יודע מה, אנחנו נשקול את העניין הזה של הבן שלך, אתה תביא לנו ידיעות. הוא היה מביא ידיעות מהכפרים, מה קורה, מה זה, איזה ערכות כוחות, כל מיני דברים. והיו צריכים להצליב אבל את הידיעות שלו, כי הרי הוא שודד ושקרן, אז מה, אנחנו יכולים להאמין לכל מילה? צריך לעשות הצלבות. אז היו עושים הצלבות עם ידיעות שאחרים היו מעבירים. והגיע מה שקרה עם ליל הקשרים, והוא אמרו לו, שמענו שאתה יודע משהו לגבי שרידי גופות, כלי נשק, דברים כאלה. הוא הלך למחרת או אחרי יומיים והביא להם שני שקים גדולים של שרידי גופות, כולל שרידים של כלי נשק. את הדברים האלה לקחו וקברו במצור ושכחו מזה. כי למה? אנחנו נמצאים במצב של כאוס כזה, וגם בחיפה וגם בזה, ואל תשכחו ששנה וחצי אחר כך מלחמת השחרור, אלפי הרוגים, קברי אחים כמה שאתם רוצים, כן, גוש עציון, רק גוש עציון 127 הרוגים ביום שהערבים כבשו את גוש עציון, הם הרגו את כל הדברים שם, קברי אח, אבל היום ונורא, היה יום אחד שהיו 300 הלוויות בירושלים ביום אחד, 300 הלוויות חבר'ה. זה לא נתפס, נכון? זה לא נתפס, תחשבו היום, תחשבו. אנחנו על הלוויה אחת, הלב שלנו נקרא לחתיכות. אז 300, אז כל הדברים האלה, אז מה, אז עוד 13 איש שמפוזרים בכל מיני מקומות. ביג דיל, נקרא לזה במרכאות. הקטע הזה של החיפוש של הגופות נפסק אחרי קום המדינה, עד שפקד שלמה בן אלקנה, וקצין משטרה שהוא היה חוקר, הוא לקח על עצמו למצוא את משפחת לזרוביץ', אם שמעתם את הפרשייה, שב-36 חטפו אותם הכנופיה של אבו דורה על יד התלית. לעמיתים היה שם סיור. מה? לעמיתים היה סיור? כן. זה נרשם אצל משהו. לפני שלוש שנים. לפני... מה? בדיוק לפני שלוש שנים. לפני שלוש שנים, והוא מצא... זה היה הסיור הראשון שלי בעמיתים בטיולים. הוא הצליח ב-63 לאתר את המקום שבו שרפו את הגופות של לזרוביץ', אשתו ואחיה. וזיהו אותה לפי הכפתור שהיה לה בסמלה, אחותה זיהתה את הכפתור, זה כמו שהיום באיבי, אנחנו נזמין כפתורים מיוחדים, היה לה כפתור מיוחד ממקום שלא היה לאף אחד, אז היא לפי הכפתור זיהו שזה היא. והוא מצא את המקום הזה עם חקירה צולבת, הוא עשה עבודה מאוד מאוד רצינית.
דרך אגב, הוא זה שמצא את אבשלום פיינברג ב-68 ברפיח. כן? מי שלפני כן מצא את אבשלום פיינברג? מי מצא? מי לפני? לא, אתה מדבר... לא, אלקנה, אלקנה מצא את כל הזה. לא, הוא מצא ב-63 את לזרוביץ', ב-66 הוא מצא את המצבה הזאת שאתם רואים פה בחיפה, כן? וב-68 הוא מצא את, אחרי מלחמת ששת הימים, את פיינברג, כי זה היה בשטח מצרי. ואז הוא מצא. עכשיו, הוא, את הגופות לקחו משם ב-68, וקברו אותם פה, ועשו פה את הקבר אחים הזה. פה למעלה, כן. רגע, הגופות היום, הגופות היום פה בפנים? הגופות, כן, השרידים. זה אמרתי לא לאכול פה. נכון, בסוף שנות ה-80, חשבתי זה רק אנדרטה. פתאום נזכרו, יש איזה אחת מקיבוץ שוש בן חמו, אני חושב, מקיבוץ לוחמי גטאות, שעשתה מחקר גדול מאוד על העניין הזה, ותוך כדי כך גילו את השרידים של מצובה. ואז לקחו גם את מצובה והוסיפו אותם לפה. המשפחות, תשמע, מי נשאר כבר? מה קרה במצובה? בזמנו הם לא אמרו להם, חודשים לא אמרו להם בכלל איפה הם גורים, אם מצאו אותם, לא ידעו כלום. מה קרה במצובה, השרידים של מצובה? שמצובה, מה שלקחו מפה, מצאו מפה, הרי אבו מג'יד הביא שרידים, קברו במצובה? רק בסוף שנות ה-80 הביאו אותם חזרה, להנה ממצובה. הם לא ידעו על גורל יקיריהם, אין, נעלמו. מי קברו אותם בחיפה אבל? הרבנות, שהבריטים נתנו את השרידים שלהם. מה שהם ביום למחרת, בסדר? עשינו סדר? מה שהבריטים עשו ביום למחרת ובימים אחרי זה, הם קברו בחיפה. לא יודע, אנחנו לא יודעים. גם המשפחה פחדו להזדהות עם אותם אלה שנהרגו, כשהם היו... לא, כן, יש כל... אל תשכחו שהכל זה, אני קורא לזה בערבית, קוראים לזה התקיעה, הסתרה, כן? אתם מסתירים. וגם כאלה שהיו מאושפזים, אז ניסו להסתיר אותם שזה לא במקום הזה, עשו כל מיני הסתרות. בקיצור, הייתה השתקה בעניין הזה, אבל לא הייתה השתקה במסמכים של ההגנה. כן, הם התכתבו. הם התכתבו והם גם דיברו על הנושא הזה שב-29 ליוני הייתה השבת השחורה, כן? מבצע אגתה של הבריטים לעצור את כל מנהיגי היישוב ולתת מין תגובה כזאת על המרד שהעזתם, מה העזתם לעשות לנו הבריטים? העניין הוא שהסתבר מידיעות שהערבים מצאו פה 5 גופות כמעט שלמות. אבל מה הם עשו? אותם הלכו, קברו אותם, לקחו את הנשק שלהם, כי אנחנו יודעים שהם מכרו תת מקלע כזה לזה, ורובה קנדי מזה, וזה וזה, אבל בסוף בסוף מכל הדיווחים מסתבר שהם מכרו וקנו יותר נשק מה שהיה בפעולה בכלל. אז אתם מבינים? אז היו צריכים לעשות הפרדות, מה שייך למה. אבל 5 גופות אמרו שהם מצאו אותם, וקברו אותם קבורה שטחית. לא יודעים איפה, ואז כקברו אותם, כנראה שהם קברו אותם לא מספיק עמוק, ויש להם מספיק זאבים ושואלים ותנים שיחפרו, וינסו לאכול את הגופות האלה, ואז הערבים הוציאו את הגופות האלה, וזרקו אותם לים מעבר למצוק. כדי ש... וזהו, והם נעלמו. עכשיו, זה לגבי 5 גופות. אז אנחנו לא יודעים מה מתוך זה נמצא. לא חשוב. בקיצור, זה קבר אחים וכולם פה לצורך העניין, וגם זה שמועות, אז אנחנו לא בדיוק יודעים מה נכון ומה לא. וזה הקטע של ה... אז פה קבורים 9 חבר'ה. לא, פה קבורים כל 13. כאילו, לצורך העניין. לצורך העניין, כל 13, אנחנו לא יודעים שרידים מי זה של מי. מה? הם בדיוק איזה 5 גופות, אנחנו לא יודעים, הם אומרים שהם נשארו, כאילו, חלקי גופות יותר גדולים. נגיד אולי חצי גופות, לא יודע, אני לא רוצה להיכנס לפרטים. אנחנו לא יודעים, אבל כנראה חלקים מהם בכל זאת היו פזורים פה, והם גם נמצאים פה. אנחנו לא יודעים, כי אנחנו לא יכולנו לוודא את העובדה שבאמת 5 גופות נזרקו בים. אין לנו שום ערבי אחד פה שהודה בזה, או שאנחנו הצלחנו להוציא ממנו מידע אמיתי על העניין הזה. אתה מבין? זה הכל פה מדובר על ידיעות מודיעיניות. ואנחנו לא יודעים, לא יכולנו לאמת את זה. אז זה בהקשר של הנושא של הגופות, אבל היום כולם פה במנוחת עולמים, יש אנדרטה, יש קבר אחים, יש כאן את כל ה-14 שמות, אבל 13 שזה, כי יחיעם וייץ קבור בהר הזיתים. בסדר, עכשיו עוד נושא. כאן, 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 בגשר הזה. עוד מילה אחת לגבי הבחור היפה הזה שאתם רואים פה. נחמיה שיין, אני אקריא לכם קטע. בית נחמיה, לא? בית נחמיה. אני אקריא לכם קטע מרשימתו של נחמיה שיין, ואחר כך נדבר כמה מילים עליו. הוא אומר ככה, נחמיה כתב את זה, בחור בן 25, במותו. דרושה אחדות היסטורית המקשרת את הדורות אשר טרם באו עם אלה אשר נכחדו מכבר הימים. החוליה המקשרת, הדור החי. אחריות רבה ועצומה נופלת על דור זה, ובייחוד בשעות של סכנה מבית ומחוץ. קטן מדי הוא ודל הדור הזה בערכו מכדי לזלזל במורשת אבות ולהחליט על דעת עצמו בדבר קיומו של עם. רק אספת כל הדורות יכולה להחליט זאת. שר ההיסטוריה כופה על כל דור למלא את שלו.
זה בן אדם עם תודעה היסטורית עמוקה מאוד. ומה כותב עליו סלוצקי, ידיד המשפחה, לאחר הנפילה? הוא כותב, כל חייו התהלך בינינו נחמיה, הבן, כשהוא נושא בקרבו מורשת אבות עמוקה. מי שעמד במחיצתו ידע, נלקח מאיתנו איש העתיד. עכשיו, תראו... הדברים האלה נכונים גם להיות. נכון, נכון. הדרבה שנאמרו בתקופה של... נכון. שהציונות, נכון. שהייתה למעשה נגד הדורות הקודמים. נכון. שברה את הדורות. הייתה נגד הדורות הקודמים במובן של התפיסת הגלות, הדתית, הדתית שמחכים לגאולה, כן? אבל אל תשכח ששלושה מתוך הקיבוצים בגוש עציון היו דתיים, כן? אל תשכח את זה, יש עוד הרבה קיבוצים כאלה, זה לא אחד שהוקם רק אחרי, הוקמו אחרי קום המדינה. היה לך את שומר הצעיר מצד אחד רבדים, מצד שני כל השלושה האחרים היו דתיים, נכון? נכון? מסורת יצחק. מסורת יצחק ואין צורית. נכון, נכון. הם כולם היו דתיים ורבדים היה שמוץ. מי זה שכתב עליו? קראו לו אין אלוהים. סלוצקי, ידיד המשפחה, אחד בשם סלוצקי. סלוצקין, זה סלוצקין. סלוצקין, אה, סלוצקין. סלוצקין, בקיצור, זה האיש. עכשיו, יש עוד הרבה אנשים כאלה. זאת אומרת, בדור ההוא של מלחמת השחרור, ש-6,000 אנשים נהרגו בקרבות, 2,000 מהם אזרחים ו-4,000 מהם אנשים שלחמו, היו אנשי צבא באותה תקופה, יש ביניהם אנשים למשל, אנשי השיירת הל"ה, כן? שלפני המלחמה נהרגו. היו ביניהם אנשים שאם היית מסתכל על הרזומה שלהם, היית אומר, אלה היו גדולי הדור הופכים להיות. אחד אחד. אחד. אני יודע, כן. דני מס, כן. כן, רפול כתב על אלה שנפלו בנבי סמואל, שהבריטים החזירו אותם בדליים. פוזה. כן, פוזה, נכון. אז יש אנשים שאני מסתכל למשל מה רפול כתב על פוזננסקי, כן? על חיים פוזננסקי, שבספר שלו, סיפורו של חייל, על דף הפתיח שם, הוא בסוף, לא זוכר איפה זה, אבל הוא כתב רק על פוזה, שהוא היה מפקד המחלקה שלו, עם אחד כמו רפול, שאנחנו יודעים איזה אומץ לב, ואיזה בן אדם, ואיזה איש, לא פחדן, אי אפשר להגיד, הוא המדד של האומץ, כן? מבחינת האנשים, החיילים שהיו באותה תקופה. האיש הזה אומר על חיים פוזננסקי מה שהוא אומר, אז אני, כאילו, מי זה חיים פוזננסקי הזה? זה איש אדיר, מדהים. קרבו בקריאת הנביא. כן, נכון, קרבו ליד ג'ימי שם וכל האחרים, נכון. אז זה נחמיה שיין, חבר'ה. האיש הזה נחשב אגדה עוד בחיים הצעירים שלו, ולא סתם קבעו אותו מפקד הפעולה פה במקום הזה. ואין מה להגיד, רק שיהיה זיכרונו לברכה. יחיה מתפרסם בגלל שאבא שלו היה בסוף. נכון, אבא שלו היה מראשי הגופים המיישבים. לא רק זה, אבל גם אצלו גם היה עניין שהיה את הפרסומת לקרוא את השם יחיה וכל הדברים, וגם קיבוץ יחיה. קיבוץ יחיה, וגם... נכון. היה שם הרבה... עכשיו, אם אתם תלכו למעלה, תכף אנחנו נלך למעלה, אתם תסתכלו על האנדרטה, קודם כל תקראו את הדברים שסמך יזהר כתב. כן? זה מי שכתב את מה שכתוב שזה סמך יזהר. דבר ראשון. דבר שני... הוא דיבר בכלל בחורף. כן. מה מתום חורף? זה היה באמצע יוני. אתה מדבר על אל גשר, אתה מדבר על שיר. דף שקיבלנו שם. כן, כתוב שם שיר על אל גשר, כתוב ועננים וגשם וחורף, זה היה בקיץ. אבל לא משנה, הקטע הוא שמה שכתב סמך יזהר תקראו מסביב לאנדרטה, ואני עשיתי עוד בדיקה, סתם ככה מתוך סקרנות, עברתי על כל המצבות, מסתבר חצי מהם הם ילידי הארץ וחצי מהם ילידי חוץ לארץ. ואני הסתכלתי גם במצבות של 19 שקבורים בנבי יושע, גם כן חצי-חצי, חצי ילידי הארץ, חצי זה מעניין. כאילו, סטטיסטיקה של קברי אחים כאלה, פתאום אתם רואים את הערבוב הזה של האנשים שבאו מעולים חדשים שבאו, ואנשים שנולדו פה בארץ. איך חומר נפץ פרימיטיבי יכול לפוצץ גשר כזה שעשוי מ... אם אתה שם מספיק כמות, אז אוקיי. פלדה כזאת, זה היה כזה. עכשיו הגשר נהרס, אבל הם תקנו אותו אחר כך. יוסי, נכון? ישראל. ישראל רוצה לספר לנו משהו מחוויה אישית לגבי נושא של גשר הירמוך והמנהרה. אז בבקשה, ישראל. לא כל כך קשור קשור לנושא של המנהרה שראינו שם. כאילו... לא כל כך קשור לקו הרכבת הבריטי, שאנחנו כרגע נמצאים כאן, מה שנקרא HBT.
הייפה ברות טרנד, אבל כן קשור בעצם לרכבת החיג'אזית. אני לפני 3 שנים עשיתי איזו היסטוריה קטנה, וקיבלתי אישור מאלוף פיקוד, וביקרתי במנהרת הרכבת הראשונה בירמור, שהיא למעשה בעצם ההמשך של הקו, קו העמק, שכולכם בוודאי מכירים, שיצא מחיפה, מחיפה מזרח עד לדרה, ומשם הצפונה לכיוון דמשק, או דרומה לכיוון מדינה. נכון. למכה היא לא הגיעה מעולם, היא הגיעה למדינה. זהו, אז זה בקצרה ככה, אז אני ביקרתי שם, אני גם ביקרתי במנהרה, במנהרת רמין, שזה בעצם המסעף של מסילת השומרון שיצא מהפולה ב-1913. עמיתים גם היו שם. כן. עמיתים גם היו שם, ב-1913 הבריטים... אנחנו כמו בוויקיפדיה, כל נושא יכול לגבור אותנו לנושא אחר, נושא אחר. הבריטים בעצם בנו את המסילה השומרונית, ואני מזמין אתכם באמת לראות את הסרטון של הטיול הזה מלפני 3 שנים, הוא מופיע ביוטיוב. תרשמו בעברית, מנהרת הרכבת הראשונה בירמוך. תגיעו לטיעוד של הטיול הזה. אוקיי. והטיול הזה בעצם עשיתי אותו לכבודו של ברוך קטינקה. כן. שבתקופת מלחמת העולם הראשונה הוא היה בעצם יהודי שהוא שירת תחת הצבא העותומני, תחת הצבא הטורקי, ולמעשה הוא הגיע עד לדרגה הכי גבוהה, והוא היה בעצם מנהל התפעול של קו הרכבת החיג'אזי. הטיול הזה היה לכבודו. נכון, תודה רבה לישראל. הבנתי שהיו 3 קשרים על הירמוף שלא עושים 3, רק אחד עושים. בתוך 3. המנהרה רואים אותה שנוסעים? כן, ביומה. מה, ביומה? זה בהמשך? לא רואים אותה. עכשיו רגע, עכשיו נעשה ככה, אנחנו עולים למעלה, כן? אתם תסתובבו כמה דקות, תראו, תתרשמו, תצלמו את הסומה שאתם רוצים. אחרי זה אנחנו נראה, אני אחכה לכם שם כמובן, אנחנו נראה ביחד, נלך למכוניות, ואנחנו קובעים נקודת פגישה בכניסה לשווי ציון, בסדר? יישוב שווי ציון, נוסעים דרומה מנהריה, יוצאים מנהריה, ויש לכם פנייה ימינה לשווי ציון, אני אחכה לכם בצד שם, ואנחנו ניסע בשיירה, נגיע לבית הקברות, ושם נסיים את היום עם מה שקשור לפריצה של כלא עכו. יש לי שאלה. כן. לא קבוצות, אנחנו נשאר בשווי ציון? הם אמרות, לא בטוח שכולם יישארו, כי יש כאלה שיזלגו בטח הביתה או דברים כאלה, אבל זה הכל תלוי בכם. מי שיבוא איתי, בתי קברות או בכלל הנושא של חללים או אירוע שכתוצאה מהם, כמו שעשינו בליל הגשרים, אז אפשר כמובן לקחת דמות כמו שלקחנו את נחמיה שיין, ואנחנו ניקח פה עוד דמות אחת שאולי חלקכם שמעו עליה, על דוב כהן שכינויו שמשון המחתרתי, ונדבר עליו, אבל נדבר עליו בהקשר של הפריצה, כי גם הוא דמות כזאת שכשמסתכלים על אישיות מהאנשים, מהסוג של האנשים האלה, אנחנו רואים חבל שהם הלכו, מי יודע לאיזה עמדה הם היו מגיעים ולאן הם היו מנהיגים את המדינה. העניין הוא שהוא שוכב פה, והוא לא ינהיג אף אחד ושום מקום יותר. אבל אני אתחיל אולי מהסוף. אני רוצה לקרוא לכם מה אמר מפקד המשטרה הבריטית בארץ ישראל, קולונל ניקול גריי, לאחר תליית הסרג'נטים. אתם יודעים שהרי כל הסיפור של הפריצה לכלא עכו הוביל לתליית 3 עולי הגרדום האחרונים, נקר, וייס וחביב. כן, נכון, שיש עליה שמותיהם קרויים רחובות בארמון הנציב היום. כל השכונות של זה על שם עולי הגרדום. כן, נכון, ותמיד תשמעו, זרקו בקבוק תבערה בשם שלום נקר וכל מיני כאלה. אז הם נתפסו אחרי הפריצה, והם הוצאו להורג באישון לילה, כמובן שלמחרת, מיד למחרת ב-30 ליולי, בגין הוציא להורג, תלה את 2 הסרג'נטים הבריטים. זה בדיעבד, אני לא... אני אתן לך לקרוא, אחד מהם היה יהודי. לא. יש לזה סיור של המתים. כן, יש סיור של המתים של... נכון, בסדר, לצורך העניין... של מי, של מי יהודי? לצורך העניין, חבר'ה, שנייה אחת, קודם כל לגבי הסרג'נטים. יש סיור של המתים, יש סיור של המתים בעוד 3 שבועות על הנושא הזה. כן? אז תדעו משהו על הסרג'נטים. 2 הסרג'נטים הבריטים האלה היו בנתניה והסתובבו בניגוד לפקודות שהבריטים נתנו לחיילים שלהם להסתובב בחוליות גדולות, מאחר והם ידעו שהאצ"ל מחפש לחטוף חיילים בריטים. והם הלכו 2, הם יצאו מאיזה פאפ שם ברחוב הרצל שם בנתניה, והלכו מונית של אצל, עצרו, לקחו אותם וזהו, הסתלקו. מה מסתבר? בדיעבד הסתבר שהם שניהם היו מודיעים של ההגנה, וההגנה כמובן לא שיתפה בזה את האצל, הם לא ידעו את זה,
והם חטפו אותם, הכניסו אותם לתוך איזה מרתף סגור, אטום, אבל עם עץ ולא לא מברזל, כדי שהמגלי מוקשים של הבריטים לא יגלו, במלטשת יהלומים נטושה שנמצאת היום, שהייתה, היום זה מאחורי הקניון של השרון בנתניה, בכניסה לנתניה. וכשהוציאו אותם להורג, אז תלו אותם ביער, והבריטים מצאו את הגופות שלהם, אז תשמעו מה אומר קולונל גריי לאחר מציאת הגופות. אל תשכחו שלפני זה היה מה שנקרא את ליל ההלקאות, אם היו תופסים נגיד מישהו מהאצל עם נשק או לא עם נשק או דברים כאלה, או תליית מודעות היו מלכים אותו. אז האצל השיב באותה מטבע, הוא היה תופס קצינים בריטים, מוריד להם את המכנסיים, נותן להם מלכות, ומשחרר אותם רק עם התחתונים או בלי, כדי להשפיל אותם. אתם תעשו את זה, אנחנו נעשה את זה. הגיע למצב ש... כן, תחת אולי. בית דין צבאי בריטי ששפט פה אנשים למלכות, באנגליה, החליטו שמיד לבטל את ה... הפעילו לחץ על המושל הצבאי לבטל מיד את הפסק דין שלא ישפיל עוד קצינים בריטים פה. עד כדי כך האפקט היה ידוע. אז תשמעו מה כותב קולונל גריי. הוא אומר, על אבדות בנפש או ברכוש יכולנו להתגבר, אבל פגיעה ביוקרה אין אימפריה יכולה לשאת. וההלקאות, פריצת כלא אקו ותליית שני הסרג'נטים, אלה היו פגיעות ביוקרה. הראשונה שמה אותנו לצחוק, השנייה שקיבלה משמעות סמלית, בדומה לפריצת הבסטיליה, פריצת כלא אקו, כן? שימו לב למה הוא מקביל את זה. כן. המחישה שאין עוד ביכולתנו לקיים חוק וסדר בארץ, ואילו התליות הציבו אותנו, את השליטים, על בסיס שווה עימם עם הטרוריסטים. קצת אחרי הדברים האלה, כבר אנחנו יודעים שהיום נפתחו ארכיונים בבריטניה, הם סגרו אותם הרבה זמן, הסתבר שכבר אחרי הדברים האלה כבר הייתה דעה שלטת בקרב הפיקוד הצבאי פה. יאללה, תתנו לנו ללכת מפה. תסלקו אותנו, תעזבו אותנו, שהנייטיב זה אלה יהרגו אחד את השני, תעזבו אותנו מפה, אין לנו מה לחפש פה יותר. וזה אחד הדברים שאולי מייחסים לזה חשיבות מועטה, כמו שהוא אמר, הוא אמר לי קודם, זאת הייתה טעות גדולה. אני לא יודע, בראי ההיסטוריה אתה שומע מה הוא אמר. כן, בסדר, נכון. מה? אחת הסיבות שאין לא משמעות בארץ, היה לחשש שתפסו אנשים ברחוב ויתלו אותם בתנועה של... כן, אז הם הפסיקו לתלות, דרך אגב, הבריטים הפסיקו לתלות מאותו רגע. גם אנחנו לא תולים. גם אנחנו תולינו את אייכמן רק. פריצת כלא אקו, 4 במאי 1947. היה צריך לבצע פעולה שנחשבה פעולה שלא ניתנת לביצוע. אנחנו כבר כמובן מעבר לתנועת המרי העברי, יש מאבק בין התנועות, בין האצ"ל לבין ההגנה, לבין בן גוריון ובגין ובגין במחתרת וכולי, אבל הם הגיעו למסקנה באצ"ל ובלח"י שאין ברירה, את הבריטים יסלקו רק בכוח, כן? כמו שאגודת השומר הקימה את השומר עם הסיסמה בדם ויש יהודה נפלה בדם ויש יהודה תקום, אז האצ"ל אמר רק כך אנחנו נסלק את הבריטים, הם לא ישתכנעו לצאת מפה אם אנחנו לא נשכנע אותם בכוח. וזה מה שיעשו, והפריצה לכלא אקו הייתה אמורה לתת עוד איזה מכה ליוקרה הבריטית, חוץ מאשר לשחרר אנשים שעצורים שם לשנים רבות. לא כולם נועדו לשחרור, חבר'ה. הם עשו מדרג. אם היו 41 עצורים, הם עשו מדרג, רק 15 היו אמורים לצאת, או 16, כאשר רק אלה שכלואים לשנים רבות. כי אם אתה כלוא לחודשיים, אז עוד מעט זה יעבור, ואתה תצא לחופשי ותוכל לתרום כבר את עצמך אחר כך. אבל האחרים ש-15 שנה, יש בעיה. ולכן קבעו את הפריצה, מפקד הפעולה היה דוב כהן, שמשון, איש בן 31, הנה התמונה שלו. כן, אני אעשה את כל הסיבוב. מות הזולים. בבקשה. כן, אתה יושב במקום, שילמת 2 שקל פה. בסדר? זה דוב כהן, הוא מונה מפקד הפעולה, הוא, אם אתם קוראים את ההיסטוריה שלו, חבל על הזמן. הבן אדם הזה נלחם בכל מקום אפשרי עם הבריטים. בבנגזי, באיטליה, באיפה שאתם רוצים. הבן אדם הזה היה בחוד החנית כל הזמן. הוא דיבר אנגלית רהוטה, למרות שהוא נולד בפולין. היה דובר אנגלית רהוטה. וביום הפריצה הוא פיקד על הפריצה, ואחר כך הוא, אחת המכוניות שהייתה, כולם היום אומרים לנסוע מזרחה. ואחת מהם פנתה ימינה, איפה שקציני ים היום היה בית קברות, יש בית קברות המוסלמים. והיא ימינה שמה, ושם במקרה הייתה פלוגה של חיילים בריטים שהלכה להתרחץ בחוף הים כסתם, כנופש כזה. הם שמעו את היריות וזה, מפקד הפלוגה לא היה, לא שחק אותה ראש קטן, לא נוגע לי, אני לא בתפקיד. הוציא את החיילים שלו מהמים, התלבשו והלכו, רצו לכביש. את מי הם פגשו? את דוב כהן. דוב כהן, לבוש מדהים של אנגלי, רב סרן אנגלי, מייג'ור אנגלי, נתן לפקודה מיידית באנגלית בריטית, רעותה. קח את החיילים שלך, לך תעשה חסימה שם. שלח אותו לכל מיני פינויות, עשה לו את הים, משך זמן. אבל המ"פ הבריטי הזה בסופו של דבר הבין מה שקורה, ואז הם פתחו באש
על אנשים של האצ"ל שעוד התעסקו שם עם כל מיני דברים, הרגו כמה, תפסו כמה, וזה היה השיבוש. שלושת אבשלום, נקה, חביב ווייס, הם לא נתפסו שם. הם שכחו להודיע להם בחסימה מזרחית שהם צריכים להתקפל וללכת. והם נשארו שם, כי לא נתנו להם פקודה. ואז הבריטים תפסו אותם, ודנו אותם למוות. בגדול, פריצה לכלא אקו, מדברים על זה כמובן במקום של הפריצה, ולא במקום, כאילו, אנחנו מדברים על קברם של שבעה מתוך ה-14 הנופלים. אבל יש כמה אנדרטאות שהם מונצחים בהם, אחת מהן זה הפסל שנמצא בטיילת של אקו, קצת לפני החומות. אם אתם תלכו איפה שהמשטרה, לאורך, לכיוון הזה, אתם תראו פסל כזה שרואים כאילו שפורצים עם אגרוף את החומה, את החלון, ככה מישהו מטפס על מישהו ונותן אגרוף. כי זה מדמה את העניין הזה שהם שכחו עוד פעם את הסולם הזה, ומישהו היה צריך לטפס על מישהו כדי לשים את ה... כל פעם יש לנו איזה קטע עם סולם, גם ביושע, גם שם, כל פעם איזה קטע שאיזה סולם לא מופיע בזמן שלו. מה? זה לא האגרוף של הכורדי. כן, האגרוף של הכורדי, כן, שים את זה. היישוב משגב דוב על שמו. משגב דוב? היישוב משגב דוב על שמו. ספר לי. רגע, שנייה. סליחה? איתן ליבני היה קמב"ץ האצ"ל. הוא לא היה שם. אני לא זוכר שאני שמעתי, אני לא זוכר. מישהו יודע אם איתן ליבני היה בפריצת כלא עכו? לא, איתן ליבני לא היה מפקד. קמב"ץ הוא אף פעם לא מפקד. דוב כהן היה המפקד של הפעולה. קמב"ץ, קצין מבצעים, הוא רק זה שמתאם את הפעולות. הוא לא נמצא בשטח להיות לוחם, כאילו לפקד על הכוחות. שמעתי את ההרצאה של הרב אוחנה, הרב הראשי לחיפה. כן. שהוא סיפר שהבריטים הביאו אותו להגיד את הבידוי לפני שהם מוציאו אותה לתלייה. כן, את השלושה. כן. ואז הוא היה באלם. הוא בא לנחם אותם, והם שניחמו אותו, הם ניחמו אותו, הוא אמר שהוא פרץ מבכי. הוא אומר, הוא לא האמין. הוא בא לנחם והם ניחמו אותו, ולפני שתלו אותם הם אמרו את התקווה, כן. ואדון עולם, וככה הוציאו אותם להורג. כן, נכון, הם ידוע, אם תלכו לחדר הגרדום, אתם תראו שיש רק חצי תקווה. כי כשהם התחילו לשיר את התקווה, באמצע השירה הם פשוט הורידו את החבל, והם נתלו, אבל האסירים האחרים המשיכו את השירה מהתאים שלהם, כשהם כבר ידעו שהם מוציאים אותם להורג. אז תראו, זה קטע מאוד קשה, כל הסיפור הזה של התליות, של ההוצאות להורג, שהבריטים... זה היה המנהג שלהם, כן? אבל להביא אותם למצב שהם הפסיקו עם זה, זה גם כן היה הישג מאוד גדול, כי אחרת הם היו ממשיכים. במיוחד כאשר הם, היו להם מערכת יחסים מסוימת עם ההגנה ועם החבר'ה של הפלמ"ח, כאילו ההגנה יותר, לא הפלמ"ח, פלמ"ח זה משהו אחר, כאילו זה משהו קצת חיצוני להגנה, אבל עם האצ"ל והלח"י היו להם מערכת יחסים מאוד קשים, כאילו מערכת יחסים קשה. והם חיפשו את בגין, ובגין כל הזמן התחבא. אני תמיד אומר שבגין התחפש כל הזמן והתחבא. בן גוריון אפילו בפורים לא היה מתחפש, כן? אבל אף אחד לא עצר אותו. אז הנה, כאן ניומה. נכון, ניומה? ניומה הוא האחיין של ברל כצנלסון, דרך אגב. אז רק שתדעו, כן. אז זהו, ניומה, גיליתי לכולם. אמרתי. אתם יכולים פה, יש כאן אולי שמות שאתם תכירו, תלכו, דרך אגב, בפינה שמה, איפה שעומדים האנשים שמה, יש גם מישהו מגוש עציון שקבור פה. עכשיו, הנה, השבעה האלה קבורים כולם פה. שלושה. לא, שבעה קבורים כאן. שנצילי המחתרת של... לא, אלה לא, אלה קבורים בצפת. מה שאתה מדבר על אלה שנתלו קבורים בצפת. מי קבורים כאן? כאן קבורים שבעה מהפורצים. שישה מהם מהעצל, אחד מהלך. היה סיור של ראובן. כי אף אחד, זהו, שאלה מצוינת. העניין הוא שאתם יודעים שהייתה יריבות מאוד קשה בין חלק מהיישוב לבין אנשי האצל. עד כדי כך זה היה שהם אפילו לא הסכימו שיקברו אצלם ביישוב, אז לא הסכימו שיקברו בחיפה, אז היו קוברים אותם או בראש פינה או בצפת, או אלה שנקברו פה, זה גם כן היה מחווה יוצאת דופן של היישוב פה. כי היישוב פה היה הגנה. היישוב פה גם כן... איחוד הציוני, הוא לא שייך ל... כן, נכון, אז בגלל זה היה לו יותר קל לקבל את האנשים פה. זה חומה ומגדל פה, נכון. זה מושב פה? מה זה? זה מושב, כן. אני טעיתי, אבל... זה היה של הפועל המזרחי פה? לא, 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 לא. גם דוב שנתלה, דוב גוריון. עובד הציוני או ה... עובד הציוני? לא, זה דוב גוריון. הוא דתיים, אלה שבאו לפה היו דתיים. בסדר, חברה. אני עובד הציוני, אני לא רציוני. זהו, כי אני מכיר את המשפחה. אבל הם לא רצו לקבל אותם פה, אז הם היחידים שרצו, הסכימו לקבל אותם פה, את הגופות שלהם.
כן, ויש גם בתוך הפרטים שהגיעו כאן.